אחד הניסיונות הגדולים היום שכולנו, כל הדור עובר וחווה, זה ניסיון של תאוות העולם הזה. יש תאוות ממון, תאווה של כבוד, התאווה הידועה, זה נקרא תאוות הניוף. כולם עוברים את הניסיונות האלה. לפעמים אנחנו נמצאים במצב שאנחנו מרגישים שאין לנו כוחות. זה יותר חזק מאיתנו. כל השיגונות, כל מה שעובר עלינו, בפרט שלפעמים אנחנו נופלים לחולשות, אז עוד יותר זה מתגבר, ועוד יותר אנחנו מרגישים שקשה לנו מאוד להתמודד עם זה. אחת העצות, אומר רבנו, אחת העצות של ההתמודדות כנגד כל המשברים והגלים במאה המבול שעוברים עלינו, זה לדעת, להתבונן במחשבה שלנו ולדעת. אנחנו, כל יהודי, צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, אני בן מלך. אתה בראת אותי עם נשמה אלוקית. בראת אותי להיות בן מלך. והמקום האמיתי שלי זה להיות בארמון המלוכה. ארמון המלוכה, פירוש הדבר, זה להיות בתורה, בתפילה, בהתבודדות, במצוות, במעשים טובים, בקדושה ובתארה. נכון, קשה לנו להיות, אבל עכשיו אנחנו מדברים על טענה שכל אחד יטען את זה לפני הקדוש ברוך הוא, ויגיד לקדוש ברוך הוא, המקום האמיתי שלי זה ארמון המלוכה, ואני מרגיש שאין לי כוח להגיע לארמון המלוכה, אל תדחה אותי, תביא אותי אתה אל ארמון המלוכה, תביא אותי אתה לקדושה, לתארה, לתורה, לתפילה. אומר רבי נחמן שהטענה הזאת היא שאדם יהודי טוען את זה לפני הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד מתקבלת. כי לפעמים יש ניסיונות שהם חזקים מאיתנו. פירוש הדבר שמתגבר על האדם מידות לא טובות, מתגבר על האדם תאוות מיותרות של העולם הזה, ובאמת האדם לא יכול לעמוד בזה. לפעמים מגבירים את זה. ואז מתעוררת השאלה, אם אנחנו לא יכולים לעמוד בזה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אם אנחנו לא יכולים לעמוד. אז אומר רבי נחמן, יסוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא בכוונה הביא אותך למצב שלא תוכל לעמוד, כדי שנבקש ממנו. הוא רוצה שכל אחד מאיתנו יגיד לו, אני רוצה להיות, כי בגלל שאני בן מלך, אני רוצה להיות בארמון המלוכה, זה לא בכוחות שלי, לכן אני מבקש ממני, מבקש ממך, שאתה אבא שבשמיים, אתה תביא אותי לשם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.